איך לבחור חברים לחיים. אני אהיה קצר, אבל זה יהיה עוצמתי. חברים שאתם מדברים איתם רק על מה שקרה בעבר, לא מוסיפים שום ערך לחיים שלכם. אלה רק ריחולים. החברים האמיתיים שלכם הם אלה שאתם מדברים איתם על העתיד. אני אומר לכם את זה מניסיון, כי אני בן אדם שאפשר להגדיר אותו עם אפס חברים. לכאורה, לפי ההגדרות המקובלות, אין לי חברים שאני יוצא איתם סתם לאיזה ערב חברה, לשתות משהו או לאכול משהו או מה שזה לא יהיה. מצד שני, אני יכול לומר לכם שהשותף שלי בעסקים, למשל מתן, או לחילופין, השותפים שלי בעסקים אחרים, או לחילופין, העובדים אצלנו בכל העסקים, אני לגמרי מחשיב אותם כחברים שלי. ולמה? כי יש לנו את אותו החזון. אנחנו מדברים על העתיד. אנחנו חותרים לאותה המטרה. ומבחינתי, שמתי לב שבמהלך השנים, לא משנה באיזו סביבה הייתי, תמיד כל עוד דיברתי עם אנשים על העתיד, היינו נשארים בקשר. אבל ברגע שכבר לא היה לנו על מה לדבר, בהקשר לעתיד, והתחלנו לדבר בכל מפגש על העבר ועל מה שקרה, הבנתי שהם לא תורמים שום ערך לחיי, וגם אני, עם כל הכבוד, לא תורם להם. אני לא רואה שום ערך בלדבר על העבר ולהריץ דחקות מהעבר. לא מעניין אותי, באמת. אם זה מעניין אתכם, סבבה. אותי זה לא. ולכן בעיניי חברים אמיתיים הם כאלה שמוסיפים ערך לחיים שלכם, וגם כמובן אתם מוסיפים ערך לחיים שלהם. וזה בא לידי ביטוי אם אתם מדברים על העתיד ולא על העבר. על המטרות המשותפות שלכם או על המטרות שלכם, אבל לעתיד. ואז כל אחד מכם עוזר לשני להיות באמת, עם כמה שזה קלישאתי, גרסה טובה יותר של עצמו. אלה בעיניי חברים אמיתיים לחיים. אם אתם מסכימים עם הפילוסופיה שלי, אז זה הזמן לעשות רשימה של כל החברים שלכם ולהתחיל לסווג אותם בתור חברים שאני מדבר איתם על העבר וחברים שאני מדבר איתם על העתיד. ותשאלו את עצמכם, אחרי שאתם עושים את החלוקה הזו, עם אילו חברים אתם באמת אוהבים להסתובב? אתם תראו שמה שאמרתי לכם לגמרי משקף את התחושה שלכם. לגבי מה לעשות, זה מובן מאליו, זו רק החלטה שלכם. עד כאן להיום, אנחנו נתראה בסרטון הבא. אם אתם עדיין לא עוקבים אחריי באינסטגרם, לכו לעשות את זה עכשיו. נתראה מחר, יאללה ביי.